כן, צריך לומר, זו לא פעם ראשונה שאתם מקבלים הודעות כאלה, נכון? אכן, לנסה יש את מספרי הטלפון של כל ראשי הרשויות כאן בקו העימות, והוא בוחר באיזה תזמון, מתי ומה לכתוב לנו, על מנת לייצר דמורליזציה, שגם ככה אנחנו נמצאים, מה שנקרא, במצב של חולה קטטוני, ממש, מדינה נטושה. שמעתי היום לא מעט הרצאות על סיטואציות פסיכולוגיות. אנחנו נמצאים באזור שהוא נקרא dead zone, אין בו לא תושבים, אין בו חיים, אין בו חברה, אין בו כלכלה, ונסראללה מעודד אותנו להישאר מחוץ לבתים שלנו, ואיך הוא אומר, עד שלא תפסיקו את המלחמה בעזה, אל לכם לחזור לביתכם, אל תלכו שולל אחרי גלנט שאומר לכם שיחזירו אתכם בקרוב הביתה. أقول لسكان الشمال ولكل سكان فلسطين المحتلة لا تعيشوا لا ترتاحوا لا تطمئنوا ولا تراهنوا لحظة واحدة أن حزب الله سيسمح بمسار وبعدوان من هذا النوع. לדאבוני הרב, אני אומר פה בצער רב וביגון קודר, נסראללה הוא השליט פה בצפון, נסראללה הוא השליט כרגע בגליל, לא ממשלת ישראל. إن إسرائيل هذه التي تملك أسلحة نووية وأقوى سلاح جو في المنطقة والله هي أوهن من بيت العنكبوت.